שלום למעצב השיער זאב לוין, מעצב שיער לחברת וולה פרופשיונל. שלום. מה אנחנו עושים לו פה? עכשיו עם כל הנשפים, זה התסרוקות הכי מעודכנות לפני הנשף? גם הכי מעודכנות וגם הכי קלות, כדי שהילדה הצעירה יכולה לעשות את זה תוך כמה דקות בבית, ולצאת לנשף ולהרגיש את עצמה מלכה לכל דבר, באותו הערב. מה בעיקר בנות הנוער אוהבות לפני טיפול? בנות הנוער היום הן אוהבות שיהיה שיער ארוך, שיהיה שיער חלק, ושיהיה שיער פזור, וגם חלק מהשיער אסוף. היום מאוד אופנתי תסרוקת כזו היא יכולה לעשות בבית לבד? בוודאי. אנחנו לוקחים למעשה 4 קליפסים מאוד מאוד פשוטים. אנחנו אוספים את כל החלק הקדמי, מה שעשיתי את זה מקודם. ממה הם מושפעים בני הנוער כשהם מחליטים איזה תסרוקת בא להם לנשף הגדול? הם מושפעים מה-MTV, הם מושפעים מכל ערוצי טלוויזיה, מכל ערוצי האופנה שקיימים היום בעולם, וגם אצלנו בארץ. אז כל האופנה היא מגיעה מהטלוויזיה. ולגבי צבעי השיער, באיזה גיל מתחיל לצבוע שיער היום? וואו, היום אין גיל. יש בנות 12-13 שהן מתחילות באמת... כמה? 12-13? 12-13 גם גוונים? גם גוונים, כן. לא חייבים כמובן לעשות גוונים בהירים כמו שיש כאן בדוגמנית הזאת. אפשר לעשות גוונים שהם... גווני שמש כאלה טבעיים? גווני שמש, כן, כי גם היום כל האופנה היא בנויה מטבעי. היום אנשים מחפשים שיהיה משהו טבעי. גם הגוונים, גם השיער, שכל המראה של השיער שיראה כמובן טבעי לגמרי. ותוספות שיער? גם משתמשים בזה לצעירים? גם משתמשים בתוספות שיער לצעירים, אבל... תוספות קבועות או שמורידים אותם לפני אירוע? יש גם שעושים לפני האירוע, ויש גם תוספות קבועות שאנחנו מתקינים אותם לחצי שנה בערך, 4 חודשים, בין 4 חודשים לחצי שנה אפשר ללכת איתם, אין שום בעיה. חופפים, הכל רגיל, ים, בריכה? הכל רגיל, ים, בריכה, זה נראה טבעי לגמרי. בנות כמובן שחלמו על שיער ארוך, זה פתרון מדהים בשבילה. זה הזמן להגשמת חלומות. זה הזמן. לגבי השיער עצמו, דיברנו קודם ששיער חלק, שהיום כל הבנות רוצות שיער חלק, ואני שמעתי שגם בנים בעניין שיער חלק. נכון. היום, כמו שאמרתי, שיש השראה מה-MTV וכל השיער האירופאי, אז גם הבנים שלנו בישראל שסובלים מהשיער מטולטל ומקורזל. זה לא סובלים, זה לא כזה, אתה יודע, תשמעי, הנוער שלנו אפשר להגדיר אותו כי איפשהו סובלים, כי הם תמיד מסתכלים מה יש בטלוויזיה והם מאוד מאוד רוצים שיהיה להם שיער חלק, והיום כמובן שאפשר לעשות את זה על ידי עבודה של כמה שעות, שזה מדובר בפתיחת טלטלים או בהחלקת שיער. אנחנו יכולים לעזור לבני נוער ובנות הנוער להיראות מצוין, וגם אצל בנות למשל, כן. הם יהיו הרבה יותר מקובלות בחברה אחרי שהם עשו תהליך של החלקה יפנית. ירגישו יותר ביטחון. ירגישו יותר ביטחון. אבל יש בנות שאתה יודע, לוקחות מחליקים ומחליקות בבית ומרגישות מצוין עם זה. בדיוק על מה שאני רציתי להגיד, שהמחליק לאורך זמן הוא הורס את השיער הרבה יותר מאשר ההחלקה. כשאנחנו מבצעים את ההחלקה, אנחנו על ידי כמה שעות מחליקים לה את השיער בפעם אחת, היא לא צריכה לעבור עם המחליק כל בוקר ולבזבז את הזמן שלה מול המראה. לא תאחר לבית ספר, תגיע בזמן. ולא תאחר לבית ספר, ופשוט ההורים גם שיוכלו לעודד את זה, כי זה גם חוסך את הזמן להורים, וגם את השיער, הוא שומר על איכות השיער לאורך אבל החומרים של החלקות, מה שאני זוכרת שזה חומרים מאוד מסוכנים ולא בריאים, וזה לא שומר על השיער לאורך זמן, ונשירה. היום זה מה שהיה, אני לא יודעת. זה נכון, אבל בעידן של היום, כל החברות, הפיתוח, במיוחד חברת וולה, הם משקיעים כל כך הרבה במוצרים שלהם, כדי שהשיער יישאר טבעי, השיער יישאר בריא, החומרים פשוט לא מזיקים היום. וגם אם מעצב השיער, הוא יודע את הרמה המקצועית, והוא נמצא כמו שצריך, אין שום סיבה שאנחנו ההחלקה לא מסוכנת. ממש לא. אוקיי, חד משמעית. נמשיך לראות את התסרוקת אחר כך.